היי, שלום לכולם, משפחה, חברים. החלטתי לשתף אתכם. יצאתי לרגע מהסגר, ואני באודישנים למאסטר שף. אז קודם כל שיהיה לחיים, שיהיה חג שמח. קורונה זאת הזדמנות. הזדמנות לייצר ארוחות בסגנון אחר. היום קמתי במוד של צרפתייה. הכנתי סטייק צרפתי, מרק בצל עם טוסטונים וחרדל דיז'ו. אנחנו כבר הרבה זמן מתכננים לעשות משהו לתמיר, אבל החלטנו שדווקא בימים האלה, בזמן שאני באודישנים, אנחנו נשתף אותו ונערוך לכבודו ארוחה צרפתית טעימה. תמירוס, מזל טוב, יקירנו, אוהבים אותך. אז מה יש לנו במנה הראשונה? יקר ואהוב שלנו. במקרה הכינותי מראש את המנה הראשונה, את המרק. מרק בצל. בגיל 60 אפשר לומר שהבצל מסמל הרבה מאוד דברים. כשהוא חי, הוא חריף ואפשר לדמוע, וכשמבשלים אותו יש בו מתיקות מעודנת. ואנחנו רוצים להעביר לך את כל המתיקות ואת כל החריפות ואת כל החיות, כי דמנו מספיק בגללך בירק הזה, אז שיהיה לבריאות ובתיאבון. ובשביל להשטיח את העקומה אנחנו נפורר מעט גבינה צהובה. ליד בירה קורונה. בירה קורונה לא היה, אז אנחנו נרים לחיים, לחיים, לחיים. נשמה הרבה לחיים. לחיים, נרים קצת יין. יאללה, עד 120, רק בריאות ואושר ואהבה. אמן, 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 אהוב. ואנחנו נתראה במנה השנייה. יאללה. ביי מוטב. ביי. רק רצינו להראות מה זה מנה ראשונה בצרפת, פרנסואה מיטראן הכין במשחקי השף שפקני. אז אנחנו ננוח קצת בין המנות, ניתן למרק ככה לרדת. ותמיר, רציתי לשתף אותך. יש בי איזושהי מידה של אופטימיות, אפשר להגיד אופטימיות זהירה אפילו. שבגיל 60 אתה יכול להיות השופט במאסטר שף בדיר בלק, אם אני לא עוברת, דיר בלק. אבל עד אז אנחנו עוד נדבר, אני מיד אגיש את המנה העיקרית. ביי! אז ניגש למנה העיקרית. אני בחרתי במתחי עוף צרפתים מובחרים, וזאת למה? תמיר, בגיל 60, תפרוס כנפיים ותעוף על עצמך. אוהבים אותך, גם אני וגם האמרגן שלי. לחיים! לקינוח, הכנתי טראפלס שוקולד. שיהיו חיים בריאים, שלווים, מלאי הרפתקאות. הרבה ויסקי ובירה. אמן, אוהבים אותך. אני והאמרגן שלי. מה זה אמרגן? חבל לך על הזמן. ודיר בלק, אם אני לא עובר את המאסטר שף. מה זה השתדלתי? ביי נשמה, שיהיה מזל טוב, המון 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 מזל טוב. ושנמשיך לאכול עוד בשר, בירה ונשתה ונפליק בים. ונעשה כל מה שאנחנו רק נחייך ונהנה מהחיים ובריאות. ביי נשמה, ביי.